המפגש הראשון היה לפני משהו כמו חודשיים ממש במרחב הזה, ובכל זאת נעשה סבב ממש ממש קצר של שם, והייתי מציעה משפט, באמת במשפט אחד, להגיד על רגע שבמפגשים שהיו עד עכשיו, רגע שהזיז אתכם. אני אגיד אז הדס, רגע שהזיז אותי, שגבי שבאת בפיקוד העורף, סיפר איך זה להיות חרדי שנמצא בשני צידי המתרס. ניר? הרגע שהזיז אותי היה מפגש פה לפני, נראה לי כבר יותר מחודשיים, שהסכמתם לחשוף בפניי את הכאב שקיים במקום הזה. אמר, הצעירים האלה מגוש קטיף רוצים מבלפור, רוצים שנבוא איתם, שרגע לא קודם אלינו ואז נראה. לא הבנתי משהו. גדעון, אני מקומי מכאן, ניצן, אנשי בית קלים של המשפטים, שתחושה כללית כזאת, איזשהו אסון מאוד מאוד אמיתי וכן, להיפגש ולהקשיב. זה מעביר את הרצון הזה וזה מה שחיבר אותי. טוב, ויש כל מיני רגעים, מחשבות ותחושות, אבל מה שעובר הכי חזק כרגע זה שבפגישה פה בגוש קטיף פתאום נפל לי הסימון שצעירי בלפור הם ממשיכי גוש קטיף מבחינת סגנון המחאה. במובן של הניסיון לעשות שרשרת אנושית ולחבר ואיכשהו הבנתי את זה באופן שהוא לא רק שכלי, וזה מורא רגש אותי. והבנתי גם כמה זה מחבר, וכמה זה גם עושה, יכול לעשות רגשות קשים בצד של גוש קטיף. עצם מה הדבר הזה. מאיר. מפגש שלא היה משהו ש... הזיז אותי זה מילה עדינה. גם מפגשים בוואטסאפ. מזיזים אותי גם כשאני לא משתתף, כולל היום, שראיתי כמה עבודה קשה יש לנו. אני דרורה, המפגש שבו עסקנו בסליחות, והייתה אמירה משליץ די המתרס, המתרס של הודעה ביוהרה ובתחושה שהאמת אצלי, בבקשת סליחה, נצפת גם את טוב וגם את טוב, מדברים על זה, נורא חזק. לאה, במפגש הראשון שהיה פה, שהיה משהו קשה להגדיר במילים, וגם אני זוכרת התכתבות אחת שאמא כתבה על הפעם ההיא שהייתם בחו"ל, ואתם זוכרים את ההודעה הזאת? כן. זה היה מאוד מטלטל כזה, סנאט. והרגע שבאמת התאים אותי זה היה במפגש הראשון עם הנציגים של החרדים. הייתה שם מישהי, אני לא זוכרת איך קוראים לה, שיש לה אהבה... כן, כן. לא, אני למישהי. כן, היא סיפרה איך זה להיות עם ארבעה ילדים במסגרת. כאילו, ברגע אחד כולם היו שם איתה, כולם היו שם ביחד באיזושהי נקודה, וזה כאילו... אמרתי, כאילו, זאת הנקודה, וכאן אפשר לדעת. תודה. חוברת את התזוזות מהמפגשים שלכם אחרי המפגש לאנשי משנה. ונתתי את המצלמה לאיזה 10 דקות ומרמתי בחיבור המסך. זה היה רגע פשוט אותו שיחה עם החרדים אני מדברת. פשוט הרגשתי הכי קרובה לאישה הזאת בעולם. שאנחנו חוות כרגע את אותו משבר קהילתי, את אותו משבר רגשי מול החברה, את אותו משבר כלכלי גם. ולא ידעתי עד היום, לא יודעת איך להושיט ליד שנוכל ללכת ביחד, כי אנחנו כל כך שונות בהתנהלות היומיומית שלנו. זה היה רגע מאוד מטלטל בשבילי. הזיז אותי. קשה לי לדבר, אני מתרגש. יש... אולי יש תושה ככה, הטלטלה הראשונה הייתה פה בדשא מאחורה, שניר אמר סליחה, זה פשוט פירק לי עצמי משהו בפנים, כעס או תסכול מאוד גדול, וממש היא עדיין מהדהדת בי, הסליחה הזאת. אז תודה רבה, ניר. תודה רבה.
והלב דופק. הדבר השני שהיה מפגש היום עם החרדים, שגבי, אם לא טועה גבי, דיבר, תיאר את איך הוא נקרא. תוך עצמו אני כאילו... ממש, כאילו, נשמתי נעתקה שם ממש. זה היה כאב לב מאוד מאוד עמוק. והפעם השישית שנגמרתי זה שראיתי פה את אמא, עכשיו שבאתי. מדהים. אני בשוק. תודה רבה לך שבאת. מנחם. בוא נגיד ככה, בתור במקצוע אני פסיכולוג, עובד גם עם הצבא, פיתוח לאומי וכו'. המפגש שלי עם אנשים דתיים מכל הזרמים, הוא דבר אולי לא יומיומי אבל תדיר, ואני תמיד התחברתי ברמה האישית. אנחנו כולנו בני אדם, גם גדלתי בארצות הברית, אז גם נפגשנו עם כל השכנים הגויים, וזה בסדר, כולנו בני אדם בעצם. אבל נשמעתי מאוד להיכנס לפינה של השולי בינינו. מה שעשה לי טלטלה, אני חושב, זה, אני לא יודעת כמה יודעת, אבל אני מכיר אותו בהרבה שנים, כי אני גם עמית במהות, והיא עבדה הרבה איתנו, ומאוד אוהב את העבודה שלה, עשינו כמה, ולמרבה הסמות שהיא העבירה לצוות שלנו, ופתאום לפגוש, וככה, אבל ברמה האישית גם בעיה, אבל לפגוש פתאום את הקושי האישי שלה, מול השאלה שלה, של ילדים, של כל חוקי הולכות נישואים וכאלה דברים, אני פתאום אמרתי, וואי, צריך באמת להגיע למקום הזה? והתשובה היא כן, צריכים להגיע למקום הזה, ואנחנו נרים. אבל בסדר, זה מה שעשה לי, להיפגש פנים ופנים עם השוני, עם הקושי. אייל, בעיקר סביב כמה זורים שהיו, שפשוט עצמתי שלב מסוים, כל הזעזועים יש מולי. הסתכלתי, אמרת, רגע, כנראה שאני הראשון שבהם. בגלל זה אני אומר. קוראים לי טל שחר, ורגע שככה היה לי משמעותי, זה אחרי המפגש שהיה פה, אז ניר הזמין אותנו לבלפור, אמר לי, צריכים לבוא, לראות וזה, וזה היה לי באמת מאוד משמעותי להיות שם, ולחפות את זה בעיניים שלי, בלי מתווכים, גם אם אני מסכימה את זה וגם אם לא, אבל לדעת על מה מדובר באמת, ומה הצעקה האמיתית. אני נועה. לי נגע באמת המפגש הראשון שהיה פה, בעצם הנכונות של לבוא עד לכאן, כל אחד איפה שהוא בא ולשמוע ולהקשיב, זה היה... כאילו ממש התיישבו ודברו כזה, זה היה ממש מרגש. הברודים של בלפור, הברודות של בלפור, מתעקשים ללכת על שפה רכה בתוך כל האנרגיה השחורה שמסביב, אני כמובן מאוד מעריך את זה, יודע, במקום שאני הייתי יודע עד כמה זה מורכב וקשה, וכמובן הם מצליחים בזה הרבה זמן. מאוד מאוד משמעותי. ברור לי עד כמה זה קשה, אנרגטי, מעבר לכל השאלות. ורגע בתוך התהליכים שעברנו, והרגע שבו אייל ואבא הצליחו להגדיר אחד השני. אני אוהד. יש לי כל מיני רגעים כאילו של... פשוט לפגוש אנשים ולשמוע דעות שונות באמת, ולא דרך הקלישאות שאנחנו רגילים אליהם. אז אין לי משהו מסוים, אבל יש לי משהו דווקא מהכיוון השני, של ממש המפגש הראשון שהיה לנו בזום, הראשון עבורי, שזה פשוט היה לי יום ממש נוראי, ואמרתי, אוי, מה עכשיו נכנס לזום עם כל מיני טובה, אמרה שם מקום לדברים, אמרתי כזה, סליחה, טובה, למדתי להכיר אותך, אבל... הרושם הראשוני היה כזה, אוי ואבוי, כאילו, לא נכנסתי את עצמי, אבל באמת שעה אחר כך כזה, התחושה שאפשר לבטא את מה שאנחנו חושבים ומאמינים, ויש אנשים שרוצים לשמוע, זו תחושה נורא חזקה, וזה גם המחיש לי כמה אני רגיל להגיד את אותם דברים באותם פידבקים סגורים, בלי כאילו לפגוש את המקומות שבהם זה משנה יותר, להשמיע את הקול הזה, וכמה זה חשוב כדי בכלל לזקק אותו. אני מקווה שהמסמך שהטלתי הבוקר מבטא את הניסיון הזה. אלעד? אחד זה רגע שטובה אמרה באחד הזומים, אמרת ש,
הניסיון לארגן את הקבוצה סביב משהו מסוים הוא עושה תנועה כזאת לנפש וזה יהיה בסדר גמור אם כולנו נהיה פה רק כל אחד מעצמו בלי שנאגד את זה סביב משהו. לא יודע מה בזה, אין לי איזה, אבל זה הולך איתי מאז, המשפט הזה. זה אחד. השני זה של ניצן, כשהוא תיאר את התחושה מול השוטרים ומול איך שהתקשורת מציגה את זה. אני חושב שזה היה עוד בסוכות. עמדתי, כאילו יש לי את הרגעים האלה שאתה זוכר איפה עמדת וקראת, עמדתי בסוכה, במרפסת, בתצפית על מנחה שעומדת להתחיל. פשוט עיניי השתתפו בקריאה. זה היה ממש כאילו תחושה מכוננת של יכולת להזדהות עם מישהו שעד לפני דקה ראיתי את מה שהוא עושה בצורה אחרת לגמרי ולראות את הסיפור אחרת. ודבר שלישי זה כל ההתנהלות שלך, אמא, גם בפרטי, גם מול כולם, גם בדיאלוגים וגם בעוצמות של הרגש שבאות לידי ביטוי בדיונים שמתגלגלים. שרה, אגיד שאולי אני יכולה להגיד שהחידוש שיש לי זה דווקא שיח עם החרדים. באמת מאוד נגע בי דווקא, הזכרתם את שיינדי, אבל גם הני, וגם מרגש אותי מאוד. גם היום המסמך הזה ש... אז אני יכולה להגיד שמעבר לנושא של הסכמות או אי הסכמות, אז מרגש אותי שאנשים ישבו והשקיעו בזה כל כך הרבה. זה לא שאני מסכימה לכל, וזה גם, אבל זה לא חשוב. בעיניי. וכן ריגש אותי שהרצון הזה, הנכונות הזאת, האכפתיות הזאת, ואני יודעת שלחבר מסמך כזה זה השקעה של שעות, זה לא משהו שלוקח רגע ולדעת שיש חבורה כזאת של אנשים שבאמת עכשיו אכפת להם, איך נראית המדינה, מה הפרצוף שלה, מה יהיה פה, מה יקרה, זה מרגש ומעורר תקווה. תמר, היו כמה רגעים מאוד, כזה, מאוד נוגעים, גם באמת בהתחלה של הקבוצה, שעצם המפגש היה מאוד מרגש וכזה מעורר הרבה אופטימיות וקרבה, וכזה, כן, איזה מקום כזה פתאום מאוד מאפשר לדבר ולתקשר. כשהחרדים הצטרפו גם, זה היה מאוד כזה, שלפחות בשיחה שאני נכחתי בה, זה היה פשוט מפעים, וזה היה כזה תוך כדי סיטואציה שאני רודפת אחרי הכלב של אוהד, שכזה ברח, ואני כזה מקשיבה לזום, ואז אני שומעת את זה, כאילו אחד החבר'ה החרדים הצעירים שהוא לא פה היום, אבל שאומר אליה, בעל שם טוב, שסיפר את הסיפור עם עם החרדים והחילונים, שאומר שלעולם לא הסתדרו, ופתאום הוא הבין שכזה שחייבים, שאי אפשר לכפות אחד על השנייה דברים, וכזה הוא דיבר עם הרבה אור, והיה כזה מדהים לשמוע את זה. חלקו לחדרים, ואני לא יודע מה היה בשאר הקבוצות, אבל היה שם איזה רגע שכאילו אנחנו חזרנו למליאה, ואז הרבה מהקבוצות לא רצו כאילו להמשיך בחדרים, ואנחנו מאוד רצו להמשיך בחדרים. הייתי עם אוהד ותמר, ועם שי, שהוא לא פה, ואני לא זוכר, היה עוד... לאה הייתה, לאה ואסנת אביטן, וכאילו, והיה איזשהו... היה שם איזה דיבור, כאילו נפתח שם איזה משהו, גם ברמה האישית הפשוטה, התחיל שם קודם כל משיח מאוד בסיסי, וזה היה לי מאוד חזק. משהו שכבר כאילו קצת התחיל, אבל קצת נתקע, להעביר את זה הלאה. קבוצה שפתחנו בעצם, מעבירים את מה שקורה פה בקבוצה, את השיח הזה, את האווירה הזאת שקורית כאן, ובאנו שזה משהו מעשי. כן, אני חושב שזה משהו. כלומר, לימוד משותף של מי שרוצה, שמנסה להעמיק בתכנים, בקונפליקטים, במטרות, ביעדים, בערכים.
לפגוש את הכאב, לגלות את היופי, זה סדרה של שיחות אישיות שיהיו פה על הספסל מאחורה. מי שרוצה לדבר על המסמך שפיצחנו עם הקבוצה, על ערכים, ערכים לגבי המחאה, לגבי המדינה. אני חושב שעכשיו זה זמן טוב לשאול את השאלה הזאת. וקראתי לזה בין קהילתיות להסכמה משותפת, כי נראה לי יש פה שתי קולות שמצד אחד או כל אחד נדאג לו בקהילה שלו במקום שבו הוא נמצא, או שניצור הסכמה שהיא רחבה יותר. אני עצמי לא יודע מה, כאילו, קהילה שמעסיקה אותי. איפה? אני אדבר על מכתב שכתבנו, הסכנו קבוצה של 5 אנשים, כתבנו מכתב פתוח לראש הממשלה, ונשמח כזה לדון על זה, לשמוע פידבקים, מה אתם חושבים, נשמח לקרוא לכם גם את המכתב. מה שחשוב לי זה הארץ ויהדות. אולי אפשר לקרוא לזה דת ומדינה, אבל משהו בסגנון של הקשר שלנו כעם יהודי בארץ ישראל. וגם להזכיר אתכם לעלם תרבות, ולספר לכם בעצם קצת יותר לעומק מה אני והמוצסים. לנו אין מרכז מבקרים, אז להזמין אתכם אליו במועדונים סגורים, אבל נשמח לספר לכם על זה. אני מזמין כאילו כל קבוצה לשני דברים בעצם. דבר אחד זה בשני משפטים, להגיד מה יהיה בקבוצה. לא זאת. בהלם תרבות אני ממש נקמתי מהחוסר, נקרא לזה חוסר צדק או חוסר ראייה בסוג עשייה תרבותית שקורית, ולא לתת לזה שם. רק דוגמה פשוטה שהשתמש פה, שאנחנו קוראים לך, רוס. שדיג'יי הוא לא מקצוע. ואז ממילא אתה גם לא מקבל זה, אבל גם את הערך של כל התרבות הזאת לכלכלה, לחברה, וזה הביא אותי להרבה מקומות, הרבה פעמים צועקים על לצורך העניין, על החרדים, שמה קוקחים, הצרכנים הכי גדולים של פמפרס, של אוכל, שמשמיעים מע"מ, וכל הדברים האלה, הם החרדים, זה חלק מהכלכלה שלנו, לצורך העניין. הבוחרי ישיבה שבאים לאמריקה עם כל הכרטיס אשראי של ההורים שלהם, יש דברים שלא מוכרים, אבל שהם מאוד משמעותיים, וזה חלק גדול מאוד מהתרבות הזאת. זה היה מאוד מעניין. לא נשארתי לגמרי דומה מה אנחנו יכולים לעשות לעזור. אני מוצאים את ההכרה, אני לא יכול לבוא לבית מדרש, בית כנסת, אני אגיד רבו ישראל, כמו אנחנו הולכים לאיזשהו מוצא בתל אביב, איזשהו רגע, אבל זה היה ממש מעניין, ומתאים לראות שמשהו כל כך בסיסי, כמו שמעניקה סרבה, הייתי לפני הקורא לטס הרבה, כל כמה חודשים אני בחוץ לארץ ובאלעל, בכל המקומות האלה שרואה בעיתונים שלהם, על תל אביב, העיר שלא פוסקת, כל הדברים האלה, וכאילו לא נותנים לזה גם. זה היה החלק האחרון. אמא, אני מציע לקחת דוקטור בבר שלך. כן, סיקס. עכשיו פיתחנו פסטיבל אוזניות חרדי, אנשים שומעות רק נשים, הגברים שומעים רק. הנה, יש לך דברים יצירתיים. החלק הראשון זה היה... הקהילתיות מול ההסכמה, שאני לקחתי את זה באופן טבעי למקום קצת יותר של דת, מדינה, ארץ יהודית וכן הלאה. היה מאוד קשה. לא כל כך הלב, כי אני חושב שכולנו באמת עבדנו ביחד בצורה מאוד יפה, וזה מה שטוב עברה. פעם בעיות, היו מספר רעיונות באופן כללי, אני לא יודע אם נדבר בצורה אף אחד מהם. אבל בסך הכל הייתה סוג שיח והבנה שיש מציאות מסוימת, אם אנחנו מסכימים או לא מסכימים, והשאלה האם אפשר למצוא פתרון שתאפשר סוג חיים משותפים, לצורך הדוגמה, בחוץ לארץ שהדת לא קשורה בכלל לזה, ויש יהודים דתיים ולא דתיים, וכמו שאמרה טוב, אדם עם רפורמי רוצה להתחתן עם חרדי, יכול להיות שגם צריך גיור, לא רפורמי שנולד יהודי. גר רפורמי צריך לראות גיור. אולי גם אפשר לעשות את זה כאן מבחינה תפיסה, על איזה מקומם אישית, כי אנחנו נקמנו פה מדינה יהודית, עם ערך יהודי, ולכן הרבנות חייבת להיות חלק מזה, אבל זה חייב את זה רק, אבל יש בעיה אמיתית שאנחנו צריכים למצוא לה פתרון. תגיד לי בבקשה את זה. החוויה שלי זה ממש הדגיש איזה דרך ארוכה יש לנו לעשות. אני בכלל לא רואה את הפתרון, וככה... אני הצעתי פתרון ולא קיבלו.
הפתרון. לעשות סנהדרינה. טובה היא יושב ראש הסנהדרין, יכול להיות. לא, אני לא. אני כבר כתבתי בוואטסאפ ואני יכול לחזור על זה שוב פעם עכשיו. אני מאמין בכל ליבי בתהליכים של פנים אל פנים ובתהליכים ארוכים וקבועים. במיוחד הקבוצה שלנו הרגישה לי את זה. אוקיי. Thank you. תודה. אז אני אגיד, אני חושב שבאמת יש מתח בתוך ניסיון כזה לדבר רחב בין עד כמה שיניים יש למסר, לעומת עד כמה הוא ככה מרחף מעל הדברים. ואני חושב שכזה זה מתח שהתבטא בדיון בקבוצה סביב הסוגיות שהן מורכבות בתוכו. אני חושב שכזה זה עלה פה ככה לפני סוגיית חוסר ההתייחסות להיבט היהודי-לאומי בתוך המסמך. זאת אומרת, עד כמה כמחאה אנחנו יכולים לדבר על הדברים האלה בלי להסתבך, ואם אנחנו לא מדברים את זה, אז אולי הסתבכנו עם הרבה מהיושבים כאן בחדר. ולעומת זאת, ההתייחסות לשוויון, זאת אומרת, הפער בין האוניברסלי לזהותי, משהו ש... אוניברסלי למה? לזהותי קראתי לזה, פרטיקולרי, שורשי, מסורתי. אני אשמח לעזרה במין איך לפרוט את הדיון הזה, אבל לפני זה אני אגיד שכזה באמת זה משהו שחשוב להגיד ככה בצורה רחבה. המסמך הזה נועד לאפשר לנו לדבר על דברים בצורה כמה שיותר רחבה וכמה שיותר מועילה, וההזמנה להשתתף בעריכה שלו, להביע את דעותיכם עליו, שרירה וקיימת, היא חשובה לי. אני מרגיש שהדיון הזה כזה מאוד מאוד מעודד, ואני חושב שהוא התחלה טובה לגעת בנושאים שכזה דשנו בהם מאוד, שהם באמת ככה נוגעים לסלע המחלוקת בין שבטים שונים אולי בארץ. נשמח מאוד אם נתקדש למישהו משהו להוסיף. רגע, היו גם רעיונות שם על מה לעשות לגבי מסמכים. כן, אחד הרעיונות הטובים שהיו הוא באמת כזה לראות עד כמה אנחנו יכולים ככה לעטוף את המחלוקת ולשים אותה על השולחן. לא לנסות לפתור אותה או למצוא את עמק השווה, אלא להגיד כזה, הנה, יש פה איזה מתח קיים ויש פה קולות שונים, והדבר הזה דורש תשומת לב ודורש שנראה איך אנחנו פותרים את המתח הזה, או איך אנחנו נעים על גבי הספקטרום הזה. אני חושב שזה רעיון טוב, שכאילו מין... אז זה יכול להיות חלק מהמסמך עצמו אפילו? כן, זה... עלו שתי רעיונות, או לעשות שלושה מסמכים, כאילו, איך זה הוגדר, כאילו חרדי, ציוני, דתי, לא היה שם להגדרה השלישית. חרדי. אוניברסלי. מה אתם צריכים חרדי? הם חרדים שם בהפגנות. לא, לא על ההפגנות, בכלל. כאילו כהשקפה על המדינה. יש מסמך באתר, מדובר על האתר. בכללי, מה... שכל אחד יציע את המצע שלו. היום יש בעלי חרדים מאפגן. כן. זה היה אחד הרעיון שני, בתוך המסמך הזה בעצמו, להכניס ניואנסים. נספחים, לא מובילים אג'נדה. או הברסלבים. משהו לא מובן לי. אני מבינה את המסמך הזה כמגדיר הסכמה בין הבנדנות הברודות. אם אני הייתי אין מצב, או הייתי מהגלים השחורים, אני לא מסכימה עם חצי ממה שכתוב שם. כן, אני רוצה להאמין שיותר בחצי. אוקיי, אז למה צריכה להיות הסכמה בחדר על זה? זה בדיוק כמו שדיברנו עליו גם, האם יש, דיברנו נגיד עליה, האם באמת יש דבר כזה שהוא קונצנזוס שבאמת אפשר... כי זה על זהות של קבוצה מסוימת, אז מה פתאום הסכמה? אז השאלה אם אפשר, אני יצאתי מהשיחה עם מחשבה, האם אפשר לדבר על זהות, שאנשים שנגיד מגדירים את עצמם, הזהות שלהם, ה-DNA, הוא יהודי קודם כל, כמו ש... נכון? טוב, אז האם אפשר גם את זה לזקק ולא להיכנס לתוך ההגדרה הספציפית שהיא יהדות, כאילו של... דף מסוימת, שהיא יהדות, או האם אפשר איכשהו גם על זה למצוא איזה
משהו שאפשר לדבר עליו בצורה מוסכמת ו... בלי להיכנס לדברים ספציפיים, לקבוצות ספציפיות. בלי ללכת לרזולוציות. כן. אם היהודיה או לא. כן. לאום, דת. לא, סרטיביות. באמת זה יהודי או ערבי או... בעצם ההתייחסות לזהות, להתייחס לזהות לא כי עלה קול די חזק בקבוצה של למה לא התייחסתם ליהדות, לישראליות, ללאום שלנו. ובעיניי, איך שאני רואה את זה, זה ספציפי. וקובי אומר, זה לא ספציפי, זה אני. כן, אנחנו לא זה, אבל כן, זה מה שיצאתי. אבל אחת הסוגיות, כמו השאלה הכל, זה שהבנה לא תביאות את זה לפה. כי בין היתר, אחד הדברים שאנחנו אומרים, כל הזמן זה מסתובב, וקובי מדבר על זה הרבה, איך אנחנו יוצרים עוגן של עוליבה של הסכמות, יותר ויותר ככה רחבות, שיכולות להיות עוגן, שמאפשר לשונויות השונות עדיין לא להתפצל לגמרי, אלא להתחבר. ולכן זה ניסיון מעניין שיכול להביא גירוי לדבר כזה, איך אפשר להתחיל לראות על מה מסכימים, ועל מה שהם לא מסכימים, כמו שאתה אומר, לשים את זה על השולחן, ולראות איך טיפה טיפה ככה מרחיבים את ההסכמות, כחלק מדינמיקה של כולנו. לכן... כאילו, כמו שאבנר אמר, איזשהו ניסיון לבטא כיוון מסוים, רוח מסוימת, רצון מסוים. אתם הולכים להשאיר את זה? יותר מזה, אנשים יכולים לקחת חלק בכתיבה של הדבר הזה. המערכת בנויה ככה שהיא מזמינה עריכה, אבל מעבר לדבר הזה, אנחנו ממשיכים לחיות פה כולנו, ואני כאילו מניח שהדיונים האלה ימשיכו להיות עריב. אני חושב שאם כבר כזה יש משהו בתחושה שלי, שאנחנו כתנועת מחאה צריכים לעשות, יותר אחרי הדבר הזה, זה להתחיל ככה למקד את האצבע לסוגיות ספציפיות ולראות איך אנחנו מניעים שינוי קונקרטי על בסיס המצע הערכי הרחב יותר. יכול להיות שיש תרגומים של שפה, וסך הכל יש תרגומים של שהמהות יכולה להישאר אותו הדבר, אבל השפה... Thank you, תודה רבה. קבוצה השלישית, שישבה בדשא. שאני כאילו מרגישה שקורה פה שני דברים במקביל, יש את העניין של באמת להעמיק את השיח ולצלול יותר ולהגיע לתובנות ולהגיע לאיזושהי כאילו פעמה רעיונית להגיע לזה משהו משותף, ואני מנסה גם לקחת את זה למה אפשר לעשות כקבוצה. יש הרבה דיבור שהשיח פה הוא כאילו צריך לצאת החוצה וצריך לשמוע מה שקורה כאן וצריך זה, אז ניסינו לחשוב איך מתרגלים את זה למשהו שיצא בפועל. אז אחד הכיוונים היה להשתמש בצילומים שכבר יש לנו כאן ולהוציא אותם כסרטונים או משהו כזה. השני שדווקא זה כאילו נראה שיש לנו הסכמה מאוד רחבה זה פרויקט שנקרא 120, כאילו מין עמידה משותפת של 120 אנשים, עכשיו גם שזה יהיה מיוצג כל אחד כאילו לדרגם כביכול את המנדטים שיש בכנסת אנשים שמצביעים ומין כאילו עמידה משותפת אחד. זה משהו שיכול לצאת גם, אגב, כבר בערב הזה עם אנשים שיוצאו להצטלם, כאילו כל אחד אפילו מה הוא יתגר בבחירות, או מין כאילו איזו הגדרה כזאת שלא אחרת, וכאילו להראות את הלימודים שכאן, אחד עד השני, ושנוציא את זה החוצה. בסוגריים ספציפית לערב הזה. והנקודה השלישית זה לצאת לאיזושהי פעולה משותפת. גם להסכמה משותפת שאם יש, כאילו יש איזו פעולה שכולם מסכימים עליה, זה נגיד הקטע של העסקים הקטנים. איך מקדמים את זה בפועל, איך אנחנו מעודדים את העסקים הקטנים. אנחנו לא נחתור את כל הבעיות, אבל מה אנחנו יכולים לעשות כקבוצה. זהו, יש כמה כיווני עשייה שם, אני יכולה להרחיב על זה יותר. רק אולי לדייק שבאמת החלק של שגם אם הולכים על עסקים, אז הרעיון הוא להגיד מה אנחנו כקבוצה כזו יכולה לעשות, איזה ערך מוסף, יכול להיות שאין כאילו איך אנחנו מביאים את הדבר שקורה פה, גם מתרגמים אותו לעשייה שקשורה נגיד במצוקת קורונה כמו עסקים. אז איך עושים את זה? כלומר, אחת המחשבות היא באמת להדגים את הסולידריות שיכולה להיות פה דרך העזרה לעסקים, אבל עסקים היא גם פעולה חשובה של עצמה, כי היא רוצה לתת מענה על מצוקה, אבל גם כמסר של איך אנחנו יכולים לייצר סולידריות או התאחדות סביב סוגיה שהיא משמעותית עבורן. ועוד משהו חשוב לי לתת בשיח שמוציאים החוצה, חשבתי שדווקא נוציא את המחלוקת. את זה
זה שלא מסכימים פה, לא ברמה של שלום כולנו ביחד ורקשתות וחד הקרן, כאילו יש כאן בעיות שהם, כאילו יש כאן קשיים שהם כאילו מאוד מהותיים, ועדיין אנחנו כאן ביחד ועדיין אנחנו כאן ומדברים, אז כאילו זה המסר שהייתם רוצים להוציא כאילו. שאז גם זה לא מכריח אותנו להתנסח על סביב, זה חורז גם את הדיון על המסמך. ואז אנחנו חוסכים את הדיון האינסופי שהוא באמת אינסופי, כי הוא באמת כל פעם מכריע לכיוון אחר כשמנסחים משפט אחד שכולם חותמים עליו. המשפט שכולנו יכולים לחתום עליו, לדעתי, זה שכולנו לא יכולים לחתום ביחד על משפט אחד, אבל בכל זאת אנחנו רוצים להיות ביחד על המשפט הזה שאנחנו לא חותמים על משפט אחד ביחד. משהו, זה ארוך בשביל אשטג, אבל כאילו, את הרעיון. כן, יש... לא מסכימים ביחד. כן, זה אני אמרתי. אולי לא מסכימים פשוט. לא מסכימים ביחד. בדיוק בשביל זה יש לנו כאן מצלמה. בקבוצה שלנו דיברנו על הרובד של הכאב שהרבה מרגישים. שיתפנו בכאבים שאנחנו מרגישים. דיברנו על הכמיהה שיש מתחת לכאב, שהתחלה פה בשיחות, מתחת לכל כאב יש כמיהה, ואת הכמיהה הזאת שעכשיו צפה בעצם מפני השטח שבאה מתוך כולנו שמבקשים את האחדות, שמשהו שמתפרץ לפני השטח. ומחפש את המפגש הזה. אחד מוזמן להגיד מילה אחת עד שלוש דקות. מה הוא לוקח לפתור? זהות. שורשים וענפים. תהיות. תהיות. המילה שיש לי זה יאללה. שמחה, חדות. רצון לך. שמחה. המילה שעולה לי זה גשר. ישמעי. ייאוש ותקווה משמשים ביחד. אהבה. משפחה והגשמה. אני קצת בלבול. כמיהה. תביעה, כאילו, של לטוות, לא לטוות. להחזיק מורכבות ביחד. יופי. פנים. כוח וחולשה. כוח מה? וחולשה. תקווה מבצבצת. תודה רבה. זה הזמן, זה הזמן.